תיכנס אליי. הנה, נכנסתי. שלום לכולם. היום אנחנו משחקים ב-Ace of Space. אני כאן מיין באטל אייל, ואיתי כאן דניאל. שלום. הנה נתן לי מאחוריך. איפה אתה? הנה. זהו מוד VIP, נכון? כן, זה ה-DLC. אנחנו סתם צ'אנל שכאילו פתחנו בשביל הכיף. נכון עדי? שלום. אולי גם אנחנו ננסה על באטלפילד, אתה רוצה? מתישהו? הנה פה מגדל. כן. אני אתאפס. עכשיו תיזהר, יכול להיות פה מישהו. רגע. תיזהר, אנחנו מגיעים אליו. בעמוד הזה אנחנו צריכים להרוג את המפקד של הקבוצה הנגדית. האמת, זה נראה לכם קל, אבל יחסית זה מאוד קשה, הרגתי אותו. פאק, יש שם עוד אחד. מה, הרג אותך? לא! אני לא מאמין! טוב, זהו, הוא מת, על בטוח. ברגע שהורגים את המפקד כאילו של הקבוצה, אז הולכים להם... כן, מתבזבזים להם החיים, בדיוק. אז אחרי זה, עד שכולם מתים, אנחנו מנצחים. טוב, השני דרך... מאוד נחמד, מאוד כיפי כזה, אבל אנחנו לא... בצ'אנל הזה במיוחד אנחנו רוצים לעשות... ראיתם הרגע הבוס שלנו? זה? הנה, הבוס שלנו רגע, את הזה. יאללה. בוא נראה בו. אוקיי. הוא מביא לי את זה. בוא לפה חמוד. מה? זהו. בוא. מה זה עדי? השן שלך שבורה? מה זה זה? אני יודע. מתבייש? שיתחבא אבל הבוס, עד שיהרגו אותו. כן, שיתחבא. אנחנו רק עומדים להסביר שבצ'אנל הזה זה גיימינג ולא כל מיני... כאילו גם יהיה קומנטרי, אבל הרוב זה מיינקראפט, נכון? מבוסס על מיינקראפט. מיינקראפט וקצת באטלפילד. אנחנו עבדנו לצלם מיינקראפט. כן, הרוב זה יהיה מיינקראפט. אנחנו עבדנו לצלם מיינקראפט, אבל לא היה לנו שרת, אז אם אתם יכולים להביא לנו שרתים שנשחק בהם, זה מאוד יעזור. חבר שלי הרגע קנה את ה-IV החדש. מי? של הזה שזה בא לנו את השני. שיט, הרג אותי. ראיתי אותו, הרגתי אותו. קשה. חייב חיים. 1-0 לנו. הרג אותי. מה שטוב במשחק הזה LKD, אחרת היה עולה. הכל נהרס לנו. מי עשו את הבוס? לנו? כן, שיט. הנה, עכשיו אתם רואים, רגע עדי אתה חי? לא, בדיוק באתי להשתגע, הרגו אותי. איזה פייל. גם אני מתבזבזים לי החיים. אז אמצא ערכות חיים. הנה בוא. נו, חרש טורסון. רגע, הבחור שלהם חיים. קח את החיים. קח מהחיים. רגע, אני מנסה. התעללות. או שיט. לא. טוב, לפחות שרפתי להם את הזה. לא. כל סרטון שלנו יהיה בערך של 15 דקות ככה, נכון? כן. סיבוב שלם זה יהיה, כאילו... זה אתה, דניאל, אתה, זהר. שיט. טוב, אז בואו תחביאו אותי. בוא לבניין. כאילו, בוא לאחור. בוא. תשאר בוא תשאר לידי כאן.
בכללי פתחנו את הצ'אנל הזה כי אנחנו רואים את... תמיד חלמנו להיות כמו שדו סקרופס או מי עוד, דור וארז. תמיד רצינו שיהיה לנו צ'אנל כמו להם. כאילו זה באמת כיף לפתוח צ'אנל, זה לא משהו... אם אנחנו הביא אותי, למה הוא לא הולך לתקוף? טוב, אני הולך לתקוף, הוא ישמור. אם בוא, נצא לעזרה, אני רץ מהר. תשמרו עליי. נו, שתזוז. הנה, ראיתי את הבן אדם. פאק, הם דרג אותי. איפה אתה? וואו. נעשה להראות את החר הזה. אני בוא לנו מפקדה. באמת אתם יכולים לרשום לנו גם בתגובות איזה משחקים אתם רוצים שנעלה, כי באמת יש לנו הכל. פאק, ממש. הם שומרים על הבניין, מה זה? אי אפשר לזוז. שמו באטלפילד, הכל יש לנו. זאת אומרת יש לנו מה שבא לכם. חכם האיש הזה. כן, בני לך פה בסיס, אני רץ עליהם. או הנה. מה הוא קצת הוא שרף אותי. אנה אתם הולכים? הנה אחד. שמרו להם. רק טוב. זר, תברח, הם בבניין שם מלחבים. אני יודע, ראיתי אותם. שלחתי מהרגו אותי ככה. ביי, אני... הרגתי אחד. טוב, אני מטפס למעלה. או שיט! לא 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 לא! תעשה אפשר, תעשה. מה קרה? הרגו אותי. מה זה F2? זה לשנות מפה. שיט. בואו כנס לירוקים. עכשיו, לא? שמה? מה? זה הכניס אותי ל... בוא נעשה עוד משחק. איפה תבוא אתה? לבלו, זה הכניס אותי לבלו. עכשיו אתה אומר לי לא יכול להיות בירוקים כבר. בסדר, עזוב. אני כבר הבוס. אתה הבוס? גם אני. כן? כן. אני בונה לי חומה. או בן אדם זה חכם. יראו לי. הם כבר הגיעו לה. זה אני יריתי בך. טוב, השומר שלך הלך כפות. וגם אני הלכתי כפות. איכשהו מישהו הגיע אליי. נו בטח, כי אתה היית חופשי שם. לא היו... אתה לא... היית צריך לשים בלוקים. לא, אבל לא אכפת לי כלום. אנחנו תעבור נעבור. אלינו, שאתה מת. תעבור, איזה אנחנו רק 2. ואם נגיד אתם... עדי, אתה יודע אם נגיד אתה הולך את המפקד של הקבוצה, אתה יכול לראות כבר פה אויבים. יש מישהו שלנו מתחתיך. זה מישהו ביום אחר. אני יודע, אני לא...
תנו, תעבור אלינו. אוקיי, שנייה אחת. צ'צ'קי... לא יכול. למה לא? אוקיי. מה בעיה, תעשה צדיק סופית וג'וין בלו. He pulls a knife, כל פעם אני. you pull a gun. אין לי כלום That's a בצד. גם Chicago אני, way. מה זה? אתה מצלם אותי פת. טוב, עדי, עדיף שנעשות את הצילום אחרי המשחק הזה? הסיבוב, כן. או שיט! אימא'לה! אני הולך במסדרון, הולך שם בדלת, פתאום קופצים על איזה 5 אנשים. יש, אני שורד. איפה זה היה? זהו? מצאת? הלך עליי כפות, כן. הצלחנו? איך? ניצחנו. יאללה. אנחנו נלך כי אין לנו עכשיו זמן. טוב, יאללה ביי.